פרק ט"ז מתחיל בכלל גדול בעבודת השם לבינונים. זה לא סתם כלל, זה כלל גדול בעבודת השם. מה הוא אומר? העיקר הוא למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי. זאת אומרת, יש כאן לנו כאן עיקר בעבודת השם, שזה גם יכולת, זה גם בחירה, זה גם רשות, שיש לנו כוח, זה מרגיע. פעם אומרת, תתמקד, תתמקד במה שאתה יכול. יש לך יכולת לשלוט על הלב. אתה יכול לשלוט על הלב. איך? על ידי אור השם המאיר לנפש האלוקית שבמוח. ראינו את זה בפרק י"ג, כי יעמוד לימין אביון להושיע משופטי נפשו. יש עזר וסיוע לקדוש ברוך הוא, אם יהודי ידע ללחוץ על הכפתור הנכון, עבודת השם שלו תהיה אחרת לגמרי. לפעמים יהודי לא יודע ללחוץ בדיוק מתי ואיך, אז הוא, כל מערך כוחות הנפש שלו לא מונחים אצלו בצורה מסודרת, אז לפעמים הוא משקיע 70 שנה כוחות במקום הלא נכון, הלא ראוי. אין לו איזה שלטי כיוון, אין לו ווייז, אין לו... נכון, נכון. יותר מזה, יש את התופעה של ורטיגו, אצל טייסים. אז עכשיו אדמור זה כן אומר, אני מראה לך עכשיו שעון. שעון, מצפן, הוא מראה לך. וטייס יכול להיות בטוח לפעמים שהשמיים למעלה והארץ למטה, למרות שבמציאות זה הפוך, בדיוק הפוך, אבל הוא מצד התודעה שלו, ההבנה שלו זה בטוח ככה. הוא יכול לטוס הפוך, המון קילומטרים. אבל ברגע שהוא מודע שיש לו שעון, הוא מסתכל על השעון, השעון אומר שזה הפוך, אז הוא צריך ממש, לא בשכל, לא עם הבנה. מה שנקרא בקבלת עול, להפוך את המטוס. עכשיו הוא כאילו אומר, אז, אז, אז אני בתודעה שלי עכשיו אני הפוך, אבל השעון אומר שלא, אני הולך עם השעון. לפעמים זה צריך מסירות. לפעמים הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות כזאת, כמו שאותו תנה קדוש, כתוב בגמרא, הלמעלה, הוא אומר, מה ראית למעלה? הוא אומר, העולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, למעלה, תחתונים למטה. פה בעולם הזה אתה לוקח כוכב קולנוע, אתה עופר אותו, הוא... לסגן של השם. כוכבי, בעיות שהכוכבי, למעלה לא נראה לי שזה כוכב. ולמעלה זה לא כל כך, זה אפילו לא גרגיר אבק. זה כאילו, זה לא נחשב, זה לא נחשב. זה דברים יקרים, פתאום אתה, בכלל, כל כך נעלמים פה, כל כך. צריכים להיות יהודים אמיתיים, בעלי מסירות. אם השעון אומר שיקר זה יקר ולא יקר זה לא יקר, אז זה מה שזה, זה מה שזה אומר. מה שיקר זה יקר. מה שכתוב בתורה שזה לא יקר, זה לא יקר. לא להפוך את היוצרות, לא לעשות עולם הפוך. ברגע שיהודי רואה את זה, הוא מבין את זה, אז גם אומות העולם מסתדרים לפי הראייה של היהודי. זה לא סתם, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא מכנה את עם ישראל, אישון עינו. שומרני כאישון, אנחנו כתוב בתהילים, כמו שהיה אומר הנביא, כל הנוגע בכם כנוגע בבת עינו. בבת עינו זה השחור שבעין. עכשיו זה לא העין, יש מלאכים שנקראים עיני השם. הם ככה מסתכלים, מה עשית, מה לא עשית, ככה מראים סרט. זה עיני השם, אבל אנחנו לא עיני השם, אנחנו יותר מזה, אנחנו אישון שבעין. מה זה האישון שבעין? האישון שבעין הוא משמש כאיזשהו וסט, כאיזשהו, הוא מתרחב והוא מצטמצם בהתאם ל... כן, בהתאם לעולם, נכון. והוא, יש לו תפקיד עליון לאישון שבעין. האישון שבעין רואה משהו, הוא קולט, הוא יודע לקחת את זה בפרופורציה הנכונה, מה שיקר יקר, מה שלא יקר לא יקר. הוא לוקח את זה, הוא לוקח את המידע הזה, מעביר את המידע הזה למוח. המוח מאבד את המידע ומעביר את זה לכל הגוף. זאת אומרת שאם ניקח את העולם, העולם הוא כל הגוף. העליון, ככה חז"ל אומרים, מה הנשמה ממלאה את הגוף, ככה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם. העולם זה כמו גוף, ככה חז"ל ממשילים את העולם לגוף. אז בגוף עצמו, עם ישראל זה הצמצם, זה השלב הראשון שמעביר את המידע למוח. מה יוצא לנו מזה למעשה? איך שאנחנו קולטים את העולם, ככה זה עובר למוח ועובר אחר כך לכל שאר העולם. אם יהודי יקלוט שיקר זה יקר ולא יקר זה לא יקר, זה בסופו של דבר בהשתלשלות של הפקודות יגיע גם לאומות העולם, יגיע גם לגויים.
זה התפקיד שלנו, להיות אור לגויים. אז מאור עיניו, לא סתם אומרים, מאור עיניים. להיות אור לגויים זה דרך ההסתכלות שלנו. אתה מתכוונן עם עצמך על השעונים הנכונים. אתה יודע איפה השמיים ואיפה הארץ, מה יקר ומה תפל. אתה יודע, אתה עושה בעצמך את ההבדלה הזאת, לא סתם שעושים הבדלה בין ישראל לעמים, בין יום שבת, בין קודש לחול. צריכים לדעת שקודש זה קודש וחול זה חול. יהודי עושה את ההבדלה הזאת, זה גם משפיע על כל העולם כולו, כי הוא הצמצם שדרכו עובר המידע לכל העולם. שומרי ניקי בבת עינו. אל תראו לי שאני שחרחורת, זה השחור שבעין, דווקא השחור. שחורה אני ונאווה. דווקא בגלל השחור הזה, זה נאה. נאווה משון, זה נאה, זה נאה, כי דרך השחור שבעין כל הגוף מתנהג. יש מדרש שאומרים שמשיח יבוא, כל עם ישראל יתרפא, כל מי שהיה חולה מתרפא. אפילו יהיה תחיית המתים, קמים קודם, אם נפטרו חולים, קמים עם החולי ואז מתרפים. וכתוב שם שהראשונים שמתרפים זה אלו שלא ראו טוב. אלו שהיו כבדי ראייה. הם אלו הראשונים שמתרפים. בדיוק שאלנו, דיברנו בינינו אחר ואמרנו תחיית המתים, מה יהיה עם זה שנגיד, אנחנו כבר לא פעם ראשונה פה. רובנו, כן, כולנו. כן. זה שיש בזה דעות, אבל הכרעה, הכרעה בקבלה שכן. למה? כן, גם הוא הגלגול הקודם של יקום ויהיה רגיל. כי גם לגוף יש ממש, כי גם לגוף יש... הגוף צריך לבוא לשכרו. צריך לדעת שהשכר בגן עדן זה לנשמות בלי גופים. זה בעיקר הלימוד התורה. מה שלמדת פה תורה, שם אתה לומד את התורה בעומק יותר גדול ואתה נהנה מזיו השכינה. אבל זה רק זיו. זה, מה זה זיו? זה איזשהו קרן כזאת חלשה. זה לא השכינה בעצמה. השכינה בעצמה תתגלה פה, דווקא, בעולם הזה. לכן גם כאלו, משה רבינו, תחשבו, אלפי שנים נמצא בגן עדן העליון, מחכה וממתין מתי הוא יחזור לגוף, לקבל את השכינה בעצמה, לא רק זיו השכינה. אני אולי אפשר, כי זה, זה שאומר, שיש משמעות העובדה גדולה לכם, לא סתם יש את הבריאה הזאת של הרוח והגוף מחוברים, שמה שנקרא תחיית המתים, זה יהיה תחיית המתים ממש של הגופים. נכון, בדיוק. זה החיבור, החיבור הוא נותן את התמונה המדויקת של הקדוש ברוך הוא, של הבורא. כמו שדיברנו לפני מנחה, שיש שם הוויה, ששם זה משהו רוחני, היה ובבי, אין זמן ואין מקום, ויש שם אלוקים שזה בגימטרי הטבע. יהודי הוא לא בא לשלול שום דבר, הוא בא לחבר, הוא בא לגלות, הוא בא לאחד. יש את התורות של הודו שמודעים שיש רוחני וגשמי, אבל הוא אומר, תנתק, תנתק, תנסה להתנתק מהעולם. יהודי אומר לו, בדיוק, לא להיות נזיר, כמו במושג הגוי של זה. אלא תחבר, שם הוויה ושם אלוקים, כמו שאמרנו, בנילה של יום כיפור, הוויה הוא האלוקים, שם הוויה הוא האלוקים. הוויה זה כנגד הנשמה, ואלוקים זה הגוף. זאת אומרת, אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא זה רק גוף, אז אתה כושל, כושל, זה לא זה. אם אתה אומר שזה רק רוחני, שזה שם הוויה, לא, זה לא זה. ברגע שאתה אומר שהקדוש ברוך הוא הכל ואין עוד מלבדו, לתתר פנוי מיני, בלשון הארמית. אין שום דבר שזה לא הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, זה וואי, הוא אלוקים. הגוף והנפש ביחד מבטאים תמונה מדויקת, מושלמת של האלוקות. לכן, השכר הסופי, גם נשמות בגוף, תחיית המתים. כמובן, בצורה יותר מזוככת. לכן, אמרנו שהשכר על לימוד התורה זה בגן עדן. השכר על קיום המצוות זה בעיקר פה, בתחיית המתים. למה? כי אם הנשמה לא יכולה לעשות מצוות, היא חייבת את הגוף. הנשמה לא יכולה להניח תפילין, היא חייבת גוף להניח תפילין. הרב, זה קצת כאלה, אם אני הולך לפי הדעה הזאת, הרב, לא לפתח את הדעה הזאת, כי אז קשה לי עם העניין של החיבור של הנשמה היא כן דבר שמחבר את ה... כן, כאילו, אני לא יודע עכשיו, לא חושב את זה, הוא סוג של שלב ביניים בין הגוף לריבונו שלו, כאילו, הוא הרפאה, הריבונו שלנו שלח את הנשמה כמלאך, כאילו, לאחרת את הגוף, זה בא ביחד, זה לא... לעשות תיקונים, לא לעשות את זה. לא, אבל אני גם הגוף לבד, אנחנו יודעים שגוף בלי נשמה, תגידי לזה. נכון, חן, אתה אומר משהו נכון. צודק. כאילו ה... נכון? כל הסיפור הזה זה הסיפור שעוד מעט נקרא בתורה, יעקב ועשיו. אתה אחר כך אולי תשמע את אחר כך תתעדכן. כן, תתעדכן.
רואים, זה סיפור עם יעקב ועשיו. עשיו זה כנגד הגוף, ויעקב זה הנשמה. עכשיו, עשיו היה לו פוטנציאל עצום. פוטנציאל עצום, יצחק רצה לברך את עשיו, לכתחילה. הוא רצה כבר את העניין של תחיית המתים, כאילו הגוף. זאת אומרת, כבר עכשיו. יעקב ידע, הגוף לא מתוקן. הוא לא מתוקן, הכלי צריך להיות שלם כדי שיהיה בתוכו, מה שדיברנו לפני זה. הוא אומר, הכלי לא שלם כרגע, צריך לעשות איזה צחצוח. אז יעקב, הנשמה, בעל הגוף, עשיו, אומר לו, תמכור לי את בכורתך. נכון, אתה באמת, שמע, תחליט אצלך, אתה יהיה תחיית המתים. אבל כרגע תמכור לי את הבכורה שלך, נעשה לך צחצוח, אחר כך, אחר כך זה יחזור, רק כך ועלו מושים בהר עשיו, בהר סעיר. אז עשיו רצה להגיד ליעקב, בוא אליי להר סעיר, אומר, חכה רגע, אני אלך לאיתי, לאט לאט, חכה, סגלות, תראה צחצח, אני אראה שזה מצוחצח, אני אבוא. ורשי אומר, מתי זה יתקרה? חזרנו על כל התורה, לא ראינו מתי זה מתקיים, ועלו מושים בהר, מתי? אומר, זה יהיה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא. אז הנשמה אומרת לגוף, עכשיו אתה צריך צחצוח. אתה צריך מירוק, אתה צריך זיכוך. תן לי את הבכורה רגע אחד, אני אחיה אותך. לכן, כמו שכן אמר, עכשיו גוף לנשמה, אפשר לחיות. זה המחירה של הבכורה מעשיו ליעקב. אומר, תן לי רגע את הבכורה. יעבור הזמן, תהיה מזוכח, תוכל לקלוט את האור, אני אחזיר לך. זה ועלו משיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו. זה התהליך. נכון שבאמת השורש של הגוף יותר גבוה מהנשמה. השורש של הגוף יותר גבוה. שמה הבחירה, אומרים, ובנו בחרת מכל העמים, זה בעיקר בגוף, לא בנשמה. למה? כי בחירה אמיתית. זה בחירה חופשית. אם אתה לוקח נשמה של יהודי ונשמה של לא יהודי, נשמה של יהודי זה משהו אחר לגמרי, זה כמו... יודעים, זה מהות אחרת, זה משהו אחר, זה משהו אחר. כן, זה משהו אחר. אז אין פה בחירה אמיתית, בנו בחרת זה לא בנשמה, אתה מראה למישהו מיליון שקל ועשר אגורות, אני מעדיף את המיליון. זה לא בחירה, אבל אם אתה נותן למישהו שתי מטבעות של עשר אגורות, אז זה בחירה חופשית, אתה יודע מה, אני בוחר את זה כי ככה, בחירה חופשית, אני בוחר דווקא את זה, לא יודע למה. זה דבר, אז אתה לוקח גוף של יהודי שדומה בחומריותו לגופי אומות העולם, וזה הקדוש ברוך הוא בוחר, הוא בוחר בגוף היהודי, כן, מזה אני בוחר. ודווקא זה היה הגוף שיקום לתחילת האמיתים, זה מבטא את הבחירה של השם, למה? כי ככה הוא רוצה. אין טעם, זה בחירה אמיתית, אין טעם, ככה השם רוצה. שמעתם פעם את הרב ארושר, ככה השם רוצה, ככה השם רוצה, זה היהדות, ככה השם רוצה, הוא לא יודע, הוא רוצה תפילין שחורות ומרובעות ודווקא בין העיני, ככה הוא רוצה, לא יודע למה, אני הייתי כותב אולי תורה אחרת, לא, סליחה משלום, ככה השם רוצה, מן. הוא רוצה, אפשר למצוא המון טעמים בגמר, כמה מסכתות, רושים למה זה ככה ולמה זה, אבל בסופו של דבר, הסיכום של כל הגמרות, שישה סדרי משנה, אפשר להגיד על רגל אחת, ככה השם רוצה, ככה השם רוצה, אתה יכול ללמוד, להתפלפל, דברים יקרים, זה רצון השם, אבל מה הבסיס של הכל, ככה השם רוצה, הוא רוצה ככה ולא אחרת, זה הבסיס של כל היהדות, אם תבוא מגישה אחרת, אז אתה הולך על חבל דק, זה לא יסתדר לך, אז נופלים, אבל שאומרים ככה השם רוצה, אין כזה דבר לא מסתדר, אתה נמצא כבר במגרש של השם, אתה בא עכשיו לבטא רצון עליון, רצון עליון שהוא כרגע רוצה להתבטא באופן כזה. ולעתיד לבוא, לעתיד לבוא, כשהגוף יהיה מזוכח, הנשמה לא תוכל לחיות בלי הגוף. הגוף יחיה את הנשמה. בדיוק הפוך. עכשיו הגוף לא יכול לחיות בלי הנשמה, כי הבכורה אצל יעקב. מכור לי את בכורתה. אחר כך שהבכורה תחזור, אז הנשמה לא תוכל לחיות בלי הגוף. הגוף יהיה כל כך מזוכח, כל כך זה, שהוא זה שיחיה את הנשמה. הוא ייתן כוח לנשמה לחיות. זה התחיית האמיתי. עכשיו, למה כל גלגול יקום בעצמו? כי כל גלגול זה פרט בנשמה. קשה לנו להבין מושגים רוחניים, אבל זה מושג רוחני. זאת אומרת, לנשמה יש ניצוץ מסוים שהיא צריכה לתקן, עכשיו יש בנו ניצוץ. הניצוץ הזה שיתוקן, הוא יתלבש בגוף שתיקן. וניצוץ אחר שתיקן פרט אחר, שהוא עכשיו כבר נמצא במקום שלו המתוקן, הוא יקום עם הגוף שהוא תיקן. הנשמה מתחלקת לניצוצות, ככה. רואים ש-70 נפש שירד יעקב למצרים עם בניו, זה השורשים שאחר כך התפצלו להרבה הרבה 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 נשמות, והנשמות לתתי נשמות וככה, כל ניצוץ. עכשיו, ניצוץ הוא לא גשמי, הוא יכול להחיות רמח איברים שעשה גידים בבת אחת, זה ניצוץ, אין לו מקום. הוא מתלבש בכל, הוא ממלא את הגוף לגמרי. זה קצת לעשות לפעמים סוויץ' שחושבים במושגים רוחניים, לא לגשם. את הדברים. אז בסוף,
הולכים עם הגישה הזאת של עם הגופים, זאת אומרת ש... כאילו אותו בן אדם בסוף יקום, בחמש צורות, יעני, כל בן אדם, כי הנשמה יכולה להחיות מלא גופים. כל נשמה, גוף, ואיך הרב אמרו לי, והניתות שהוא קיים, שיבוא לזה ביטוי אחר כך, כאילו זה מה שהתעורר בתחיית המתים. כל ניצוץ שתיקן פרט מסוים עם גוף מסוים, אז הם יקום בתחיית המתים. זאת אומרת שגם בזה יש עוד חשבונות, עוד תתי חשבונות. נכון, במסרת סנהדרין יש מקרים קיצוניים של כאלו שלא יקומו, כתוב, ואלו שלא יקומו. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, שם מדובר על תחיית המתים. אז יש גם כל מיני כאלה, אבל זה קשה מאוד להגיע לתנאים האלה, כמו שאומרים, בן סורר ומורה, לא היה ולא יהיה כזה דבר. לעמוד בכל התנאים של בן סורר ומורה, זה קשה מאוד. קשה מאוד. אבל למה זה כתוב בתורה? הנה, זה עוד ראיה. הרצון של השם נכתב בתורה, גם אם דבר מסוים לא היה ולא יהיה אף פעם. יש איזה פרט ברצון העליון שלומדים עליו ומתפלפלים בו, בן סורר ומורה, לא היה ולא יהיה. התורה אומרת, חז"ל אומרים, לא יהיה כזה דבר אף פעם. אז על מה אתה לומד? על מה אתה מתייגע? אתה... בחור ישיבה, סתם, יש כאלו בחור ישיבה, מ-7 בבוקר 11 בלילה לומדים. אם אין להם את הבסיס הזה שזה רצון השם, אז הוא יגיד לעצמו, אז בשביל מה אני לומד על בן סורר ומורה? מה זה יעזור לי בחיים? אני אלך עם זה למכולת? מה אני אעשה עם זה? מה אני אעשה עם הידע הזה, עם הפלפולים האלה? צריך את הבסיס של זה רצון השם, ככה השם רוצה. אני עכשיו לומד על הקדוש ברוך הוא. אני אגיע לגן עדן, אני לומד את זה בעוד יותר עומק, אני לומד את זה עוד יותר עמוק. זה משל ואני מבין את הנמשל, והנמשל זה משל, נמשל עוד יותר עמוק, עוד יותר ככה, ככה עד אין סוף. אז גם כאן הוא אומר, יש כלל, הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח, הוא אומר, תדע איך להשתמש בכוח הזה נכון. מישהו שנלחם עם הלב שלו 70 שנה, הוא קרוב לוודאי שיפסיד. יעקב. יעקב זה בקבלה זה כנגד המידות, הוא נלחם עם שרו של עשיו. והיה מאבק, היה מאבק קשה ביניהם, היה מאבק. בסוף עד עלות השחר, זה השחר של הגאולה. הגיע, איך תבוא הגאולה? אז פתאום השר של עשיו, השר העליון, שרו של עשיו, המלאך הזה, המפחיד, האמתני, פתאום הוא אמר, רגע, אני בכלל לא נלחם פה עם מישהו ברמה שלי. אתה בכלל לא יעקב, אתה ישראל. מה זה ישראל? זה אותיות לי ראש. הוא אומר, רגע, אין לך רק את הלב, יש לך גם ראש. אז אם יש לך ראש, זה גאולה. אתה עכשיו הגעת פה למשהו של גאולה. שרית עם אלוקים ואדם ותוכל. אלוקים מידת הדין, הטבע, מה שדיברנו קודם. הוא אומר, אם יש לך ראש, אם יש לך ראש, אז אין פה מאבק בכלל. ואז מה קורה? דבר עמוק מאוד, אפילו אומר, קחו את זה, זה תובנה לחיים. באחד הספרים הקדושים, כתוב שם, להפוך את המאבק, היה מאבק, לאבוקה. ואת מה עושים בהבדלה? אתה לא עושה עם נר אחד, אתה לוקח שתי נרות ואתה מקרב אותם, אז נהיה אבוקה, נהיה שלהבת הרבה יותר גדולה. זאת אומרת, אם אתה מגיע, אתה קורא את המפה נכון, אתה מתעסק עם הגוף נכון, עם הנפש הבאמית, עם שרו של עשיו, אתה מתעסק נכון, אין פה מאבק, יש פה אבוקה. יש פה אור הרבה יותר גדול, אתה חיברת את זה נכון, אתה חיברת את זה נכון. אתה לא התחשמלת מהמכשיר, אתה עשית מהמכשיר הזה אור. אתה הפעלת אותו נכון, אז פה אדמור הזה כן בא ואומר, תדע לך, יש לך ראש. עם הראש הזה אתה יכול לשלוט על הלב, על שרו של עשיו. זה מה שהוא אומר כאן, זה בדיוק הסיפור המאבק של יעקב עם שרו של עשיו, זה מה שהוא אומר כאן. זה הכלל גדול בעבודת השם. איך הוא אומר, איך לשלוט על הלב? הוא אומר בסעיף ב', כשמתבונן במוחו בגדולת אין סוף ברוך הוא, להוליד מבינתו רוח דעת ויראת השם במוחו, להיות סור מרע דאורייתא ודרבנן, ואפילו איסור קל של דברי סופרים חס ושלום. וזה מצד סור מרע, עכשיו ועשה טוב. ואהבת השם בליבו בחלל הימיני, בחשיקה וחפצה. חשק זה משהו יותר חיצוני, חפץ זה משהו פנימי יותר, עמוק יותר. רצון פנימי. לדווקא בו בקיום המצוות דאורייתא ודרבנן, ותלמוד תורה כנגד כולם. זאת אומרת, ש... אדמור זה כאן אומר, תדע לך, יש לך שכל, ואין מלאך שיכול לשלוט לך על השכל. יש הרבה מלאכים, המלאך הרע, יצר רע נמצא בלב. מהלב הוא עושה איזה פלישה קטנה לשכל וחוזר. עושה פלישה. זאת אומרת, מתחשק לך, זה, שמודעים לזה, אז פתאום יהודי מתחיל לתפוס את עצמו, אומר, רגע, עשיתי משהו מסוים, איפה זה התחיל?
זה התחיל במוח או שזה התחיל בלב? ואז אתה פתאום, אתה מגיע למובחנות, אתה מגיע, אז אני יודע מה הגיע מהיצר הטוב, מהיצר רע, אני יודע מה הגיע מהנפש האלוקית, מה הגיע... אם זה התחיל בלב, אני יודע שזה לא מצד הקדושה. התחשק לי מאוד עכשיו לכעוס עליו. פתאום, יש פלישה, זה התחיל בלב, פתאום הוא מרגיש הקפדה וככה כעס. עכשיו הלב זה, מה אתה חושב, אסף זה לא איזה איש מערות עם נבוט, זה מישהו עם חליפה ומחויית, עם עניבה, הוא נראה, והוא יודע ללמוד תורה והוא יודע להתפלפל, הוא יודע את כל השס בעל פה. ואז הוא עולה למוח והוא מתחיל להגיד, רגע, עכשיו איך זה, מה אומר אבאיה ומה רבא וזה, על פי תורה אני צריך עכשיו לבייש אותו ברבים, כי ככה ו... וכבוד התורה, וסם, אני אומר, זה כבר חשבונות, אני אומר, הוא יכול להגיד, כבוד התורה, מה פתאום, לא חולקים זה. צריך להעמיד אותו על המקום למען יראו ויראה, והוא נותן לו את כל הפלפולים בכל השס. אבל לא עמוד הזה, התחיל בלב, תעצור, תעצור, התחיל בלב. צריך להתחיל, שיעורי בית, שיעורי בית, איפה הדברים מתחילים, איפה הם מתחילים, בלב או במוח? אם זה מתחיל במוח, תראה, המוח אין שם, זה בסיס מוגן. אפשר לעשות פשלישות קטנות ולחזור, היצר נמצא בלב. תשים לב איפה הדברים מתחילים. אדם שהוא, הרי עכשיו כל הקאוצ'ים, כל הזה, כל האימון אישי, כל מה שעכשיו מתפתח, כי אנחנו קרובים לגאולה, זה מתפתח ככה גם במות העולם, אז כולם כבר מתחילים לדבר טניה, כתוב השניה, אבל כולו עכשיו מתחילים, הוא אומר, קורה משהו, חכה, תעצור. תתבונן על זה, תראה, מה זה ה... תצא רגע מהבועה של הסיטואציה, תסתכל על זה בחוץ, תחזור, תהיה גמיש, תבחן את זה נכון, תפרש את זה נכון, איך שאתה חושב, זה מה שאתה תרגיש. יכול להיות אותו מקרה, אחד יחס עליו, אחד ישמח ממנו. כל זה מפה, איך אתה מפרש את זה? איך אתה מסתכל על זה? איך אתה מאבד בעצמך את עיני השם? קורה עכשיו סיטואציה, עכשיו העולם נמצא במצב כזה, שהקדוש ברוך אומר, תתבוננו. אחד יכול להגיע לחרדות, לפחדים, לאימה. מה קורה בעולם? העולם רועש, העולם... ואחד יכול להגיע מזה לשמחה. הנה, כבר נמצאים בחדר לידה, יש לידה, הנה כבר... זהו, כבר... אין, זהו, זה ציר של לידה, זהו. יכול לשמח, להתכונן, זה משפיע על המעשה. זה אותו סיטואציה, אותו עולם, אחד שמח מזה, אחד... אבל לשמח מה שצריך לשמח, ו... סיטרה תקיעה, שמחה מסיטרה דו ועצב, כל אחד יש לו שורש אחר. אבל לראות את העולם נכון, זה מה שהאדמו"ר הזקן נותן לנו, כלל גדול בעבודת השם, מוח שליט על הלב. זה מה שאומרים, ואהבת את השם אלוקיך, איך אפשר לאהוב את השם? אז הרמב"ם כותב בספר המדע, תתבונן, תסתכל על העולם, כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתך חסדים, כמה הקדוש ברוך הוא מחבק אותך, כמה ניסים קורה לכל אחד כל יום, כל שעה. התבוננות כזאת, מרגישים אהבה. פתאום אתה מרגיש אהבה, למה? כי אתה מאבד לך את העולם נכון. אתה מסתכל כמה השם עכשיו הוא בוחן כליות ולב, כמה הוא נמצא ככה והוא עוזב את כל העולמות ומסתכל עליך. פתאום אתה מקבל יראה. זה הכל לפי, זה עבודת השם. עבודת השם אמיתית אצל יהודי אמיתי, זה הרבה הרבה שכל. זה לא סתם, זה לאבד את העולם נכון. ואז פתאום הלב גועש, אבל זה... זה רגש קדוש. למה? כי זה נולד פה. אתה הולדת, זה כמו לידה. לידה, זה התגלות. אתה גילית הרגש על ידי התבוננות. זה עבודת השם שלמה. זה כלל גדול בעבודת השם. יהודי שהוא בשליטה, לא אתם אומרים שליטה. זה עוד בשליטה, יהודי שהוא בשליטה. זה יהודי אמיתי, זה תכלית, זה מטרה, זה אידיאל. שבעל התניא אומר, תסעו בשביל שלי. אני אוביל אתכם לאידיאל הזה. שאתם תוכלו להיות יהודים שלמים, תשקיעו את הכוחות שלכם במקום הנכון. תראה מישהו עובד עם הכלי הזה של מוח שליט על הלב, עבודת השם שלו היא אחרת לגמרי. הכוחות שלו מושקעים באור ולא בחושך. הכוחות שלו מושקעים בלהתקדם. כמו שאמרנו, העיקר התשובה זה לא על חטא ואבון. זה חטא ואבון זה רק המחסום, שאתה עובר את המחסום, אתה מתחיל תשובה אמיתית. אתה מתחיל עכשיו באמת להתקדם.